ואסור אתכם בברית שלא תצאו ממנה לעולם. אני הולך להגיד לכם דבר מפחיד, אבל אני לא אחראי, זה מה שכתוב. לא להגיד לכם אני לא רוצה, כי אולי אם אני אגיד זה יעזור. להגיד אני מסתפק, כיוון שאתם עלולים לפחד. אבל כדאי לפחד מאשר להפסיד את הכל. לכן אני אגיד לכם. המלבים אומר שהקדוש ברוך הוא יעביר את כולם תחת השבט, כמו הצון שמעבירים אותם תחת השבט, והעשירי יהיה קודש, מסמנים את העשירי. אומר המלבים הקדוש, כן, העשירית מכל אלה שבעולם היהודים, עשירית יהיה קודש, הם יישארו באמונתם, ואותם אביא במסורת הברית החדשה, שיהיה ברית עולם, שלא ישובו לחתו, והוא לא יסיר שכינתו מהם. עשירית. עשירית. מה עם ה-90%? וברותי מכם הפושעים והמורדים בי. מארץ גלותם הוציא אותם ועמיתם במדבר. אלה אומר הקדוש ברוך הוא, יוציא אותם מהארצות שהיו בהם, אבל נכניס אותם לארץ ישראל, לגאולה לא יכניס אותם. 90% זה שם מרחם. כל אחד מאיתנו יכול להגיד, אני מ-10% הדבקים באמונתו יתברך, שאני לא נקרא מורד ופושע בתורת השם. אם יכול אדם להגיד כך, יכול להיות רגוע. אבל אם הוא לא יכול, כדאי שיתקן את עצמו מהר. מהר יתקן את עצמו, כי לא רחוק היום על מה שאני אומר.